אבל בשביל למות צריך לדעת איך חיים, איך חיים בשביל למות. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה, ועל ידי זה ודאי עבדך לא תסור ממנו לעולמים. התורה שלנו היא מטרת חיינו. בשביל זה נברא האדם, לא לאכול ולא בשביל לשתות, כי את זה גם הבהמות עושות ויפה מאוד, עוד יותר טוב מאיתנו. לא בשביל לישון, כי כמה אנחנו כבר ישנים, אם כבר בשביל לישון. אז אמרתי לכם פעם שהדוב יושן חצי שנה בחורף, התנין יושן חצי שנה, הנחש ישן חצי שנה. יש בכלל בעל חיים שקוראים לו עצלן, הוא יושן 23 שעות ביום, ושעה הוא יורד לאכול, וגם את זה הוא אומר אני עייף, הוא חוזר לעץ לישון. אז לא בשביל זה ודאי לא, ולא בשביל ספורט, כי אם זה בכוח, לא בחיל ולא בכוח, כי מרוחי אמר אדוני צבאות, יש לך כוח יותר מטיגריס, מנמר, מאריה. מי שרוצה יכול לעשות הורדת ידיים עם גורילה, הוא יוריד לך את היד לגמרי, הוא יוריד לך אותה. אין בעיה, אתה רוצה תחרות ריצה? אתה יכול לנסות להתחיל עם שפן, אחרי זה לעבור לצ'יטה, שתצליח תקרא לי. אתה רוצה בשחייה? דג שיצא מהביצה, בטוח עוקף אותך. אני לא מדבר כבר על הגדולים שבהם, שבכלל אין לך סיכוי להתקרד אפילו. מה אתה רוצה, קפיצה לרוחק? תנסה לעשות תחרות עם דלגנים, תנסה לעשות תחרות עם קנגרו, תאמין לי שאתה תשאר הרבה מאחורה. מה נשאר עוד? לעוף? זה בכלל פליי? אח שלי, אתה הרבה מאחורה. מה אתה רוצה לעשות? לקפוץ בין עצים? תנסה לעשות תחרות עם קופים? אלא אם כן נולד טרזן, גם הוא לא עקף אותם. מה שלא תעשה, ידידי, לא תגיע להיות כמו בעל חיים. אז מה? ויהי האדם לנפש חיה לרוח ממללה. האדם מעל הבהמה ומותר האדם מן הבהמה. עין, ראשי תיבות אומר רב חידה, עין אמירה ידיעה נשמה. אמירה זה הדיבור שלך לבעלי חיים, אין. ואל תגיד לי תוכי מדבר, כי תוכי לא מדבר. תוכי חקיין טוב, הוא עושה את זה יפה מאוד. בוקר טוב. הוא באמת מתכוון להגיד לך בוקר טוב? לא. אתה יכול להגיד איתו שיחה, תוכי מדבר, דבר איתו. מה שלומך? ברוך השם, מה אתה עושה היום? לא יודע, נראה מה יהיה. יש דברים כאלה? קדחת, אין. בקיצור ידידי, אמירה, ידיעה, זה הדעת שלך, בבעלי חיים אין דעת, אין להם שכש, כן אומרים, זה כלב חכם. קח אותו לאוניברסיטה. כלב לא חכם. יש כלב שהאינסטינקטים שלו יותר מחודדים מכלב אחר, זה נכון? חכם הוא לא. כי חוכמה לא שייכת בבעלי חיים, אין דבר כזה. אתה יכול לראות דרך הבעלי חיים את החוכמה של הבורא יתברך שהטביע בהם, זה כן. לכן למעלה עצל, רד, רחי אבי חכם. אלמלא ניתנה תורה, אומרים חז"ל, אם לא הייתה ניתנת תורה, היינו לומדים גזל מן המעלה, צניעות מחתול, אריות מיונה, ודרך ארץ מתרנגול. יכולנו ללמוד מבעלי חיים, אבל מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים תחכמנו, כך אומר הפסוק. זאת אומרת, יכולנו ללמוד מהם. רבותיי, כללו של דבר, האדם נזר הבריאה, במה? באותה נשמה גדולה שניתנה בו. נשמה שניתנה במוח של האדם, שבזה אתה מעל כל בעלי החיים.